היי, אני רוני אופרים. אני אשמח לדעת איך עיריית תל אביב מתייחסת לניצולי השואה בעיר שלה. שלום רוני, שם נהדר דרך אגב. עיריית תל אביב יפו מאוד מתייחסת לניצולי השואה. עובדי הרווחה שלנו עומדים בקשר עם כל ניצולי השואה בעיר תל אביב יפו. אנחנו משתדלים כמיטב יכולתנו לעקוב אחריהם ולדאוג שיקבלו את כל מה שמגיע להם במסגרת החוק כמידת יכולתנו. בנוסף, עיריית תל אביב יזמה פרויקט מאוד מאוד מיוחד שנקרא קפה אירופה. זהו מועדון שמאפשר לניצולי שואה בודדים שיכולים לבוא ולהיפגש, מקבלים כוס קפה, פעילות תרבותית, מכירים אחד את השני, ומי שמכיר ויודע ועוקב אחרי הפרויקט הכל כך מרגש הזה יודע עד כמה הוא נותן ומתייחס לערך האדם בכלל. ולכן אומר לך את הדבר, אני מאוד לא אוהב את הדרך שבה מדינת ישראל והזכויות שניתנות לניצולי השואה במסגרת חוקי הרווחה של מדינת ישראל. ויחד עם זה אנחנו פה בעיר תל אביב יפו מתגברים, עוזרים, מטפלים, עומדים בקשר וגם מייצרים מועדון עבור ניצולי השואה שיכולים לבוא ולהיפגש ולחלוק חוויות משותפות.